תרגיל הבא, תרגיל בטן מובהק וכליל. אנחנו מסתכלים בין הרגליים לראות שבאמת זה נמצא ככה בין הירכיים. אנחנו מכניסים רגל אחת לפה, נותנים לזה קצת לעלות, מרימים רגל שנייה לפה ומתאזנים. לוקחים את המרפקים, מניחים על הרצפה, ותוך כדי נשיפה אנחנו מרימים את האגן למעלה. יש לשים דגש על דבר מאוד חשוב, שהאגן לא קורס לתוכו. המרימים יוצרים מעין אוהל. עכשיו זה לא מספיק, אנחנו גם לא מבליטים את הישבן, אלא לתוך הוא חזק. מהמצב הזה, הבטן עובדת מאוד מאוד קשה. שים לב, לא להוריד למטה, להרים לאוהל ולסגור. עכשיו, אפשר גם להכניס את הרגליים לקיר, זה קצת מסייע. זה התרגיל הבסיסי. אם אנחנו רוצים טיפה להקשות, אנחנו לוקחים את הידיים פה. אותו דבר, המצב הזה, לא להוריד, להרים, לסגור, ונשארים סטטי, 15 שניות, 20 שניות, 3-4 פעמים. אם עברנו את זה, תקופה ממושכת, אפשר פשוט לעשות את הפעולה הזו. לקרב, ולהוריד. גם על המרפקים אפשר. שים לב, האגן עולה למעלה גבוה. תרגיל קלאסי ומספק.